לי בריטני עולה לבמה. רגע? זה כלביי, תראי כמה שיער יש לה, אוף. סליחה. אוף, עכשיו אני צריכה ללכת לקבוע תור לפרופורציה. תראי, אני חלקה כמו הקרחת על הראש שלך. יופי, לא לכולם יש שיער מלא ומושלם כמו שלך. הלוואי תקבלי אלרגיה עכשיו. צ'י. מגיע לך. Take it, no more. Never felt like this before. Come and get me on the floor. DJ, what you waiting for? מהרגע שהקרא את התוצאות, ההחלטה היא סופית. המתמודד או המתמודדת שיקבל את מירב הקולות יודח ויתבקש לעזוב את הפלדיום מיידית. המודח העשירי של הישרדות פראג, דרמאיה. דרמאיה, את המודחת העשירית. דרמאיה הגיעה אלינו לפני 3 ימים. כבר ביום הראשון התמלתה בכוחניות שלה, בדומיננטיות בשופינג ובכושר מנהיגותה. על אף הקור העז ששרר, דרמאיה הקפידה לחמם את קבוצתה בסחיבת שקיות המלאות באופנת קיץ, חורף, סתיו ואביב. דרמאיה תשוב ארצה להדממה בת חודש בעבודתה כדי לנוח.